עוף אפוי בשקית קוקיס עם בצל, זיתים וקטשופ, מנה טעימה טעימה בקלי קלות. עוף וזיתים ובצל וקטשופ אפוי בשקית של קוקיס. יש לי כאן רבעי עוף ויש לי גם פולקסים. לוקחת ציר ואני מניחה פנימה את הנתחים. חתכתי כ-4-5 בצלים פתוחים גס, אני שמה אותם פנימה. אני מוסיפה כחצי כוס טבעות זיתים. אני מוסיפה כשתי כפות קטשופ. אחד, שתיים. אני מוסיפה רוטב בסיס כשתי כפות, למי שאין שעשים שתי כפות רוטב סויה. אחד, שתיים. אני מוסיפה שתי כפות שמן קנולה. מוסיפה ככף פפריקה מאושנת. למי שאין שישים כף פפריקה מתוקה. כף פפריקה מאושנת. זה נותן טעם טוב למנה. עכשיו צריך לשים מלח ופלפל. העוף הוא ממולח אז צריך להיזהר. אני שמה משהו כמו כפית שטוחה. מקסימום אחר כך, לאחר האפייה, ניתן להוסיף עוד אם חסר. אבל מיותר, אז זה קצת תהיה בעייתי. קצת פלפל שחור. נפנה כאן. אני מכינה תבנית עם שקית קוקי פתוחה ותקף אני ארבב הכל ואכניס לתוך השקית. לעשות היטב את כל העוף. זהו, עכשיו אנחנו ממלאים את השקית קוקיס עם חלקי העוף והבצל כמובן. זהו, כעת אנחנו סוגרים את השקית עם הסוגרן שנמצא בתוך האריזה. אנחנו מחממים תנור לכ-160 מעלות ואנחנו עופים את זה בין שעתיים לשלוש.
לאחר מכן העוף מתקבל שחום שחום וממש ממש יפה וטעים, וגם עסיסי. זה מה שקורה כשיש הרבה בצל והקרמול של הקטשופ ורוטב הבסיס. אחר כך אנחנו נראה איך זה יצא מהתנור, בתיאבון.